היי, אם אתם צופים בווידאו הזה, זה בטח כי איפשהו אתם מרגישים תקועים. וההנחה היא שגם נמאס לכם, ואתם רוצים להמשיך הלאה. אז תוך שאתם לוקחים אחריות מלאה על התהליך שלכם, אתם מוזמנים להצטרף. אז עשו רגע פנים רציניות, ארוכות ורציניות, ותרגישו שכמה אתם תקועים. אני תקוע. רציני מאוד, אני תקוע. ועכשיו תנו לחיוך. תנו לחיוך להגיע. קצת תקפלו את קצות השפתיים, קצות הפה. אפילו אתם צריכים לעשות את זה. תנו לחיוך לגדול. תנו לו לגדול. ולגדול ולגדול. פשוט נגדל, לא פותרת, אתם עדיין תקועים, לא לשכוח. ולחייך. לחייך. חיוך גדול כמה שאפשר. אוי, החיים האלה נהדרים. בסדר. זה יחד איתי, צורך שאתם מקישים יד אחת על יד השנייה בעדינות וחוזרים אחריי בקול רם. אני תקוע. אני ממש תקוע. אני מרפא בפחד. אני מרפא בדאגות. שחרר את הכל. פשוט מרפא. וזה לגמרי בסדר. זה בטוח להרפות. זה בטוח לשחרר. לא צריך להיות שום דבר. הכל בסדר גמור. מספיק הייתי תקוע. מספיק בוססנו. מספיק התבחבשנו. וזה לגמרי בסדר. פשוט להרפות. פשוט לשחרר. ניגוב. נשימה עמוקה. לא יפה, אתם תקועים, אני צוחק, כן, יש משהו באוויר שהוא מצחיק היום. טוב, אז בואו נמשיך. אני תקוע. אני מרפא בפחד. אני מרפא בציפיות. הכל בראש שלי. הכל בעצם בראש שלי. וזה בסדר להפסיק עם זה. הדם זורם לי בעורקים. אני הולך לשירותים ויוצא לי. הכל בסדר גמור. כדור הארץ מסתובב סביב השמש. העונות מתחלפות. העלים נושרים. הציפורים מצייצות. כל המערכת הזו מסתובבת וחיה. אבל אני תקוע. אני מרפא מהכל. פשוט מרפא מהכל. הופך להיות נוזלי לגמרי. אני פשוט הופך להיות נוזלי לגמרי. אני נוזל לכל הכיוונים. אני מרפא. אני משחרר. וזה לגמרי בטוח. אני לא צריך להיות כלום. אני יודע שאני דפוק. וזה לגמרי בסדר. כי כולם דפוקים. אז אפשר להמשיך לחיות. אפשר להמשיך לחיות. זה בסדר גמור. זה ממש נפלא. הכל קשור. ניגוב. ונשימה עמוקה. ויאללה, קדימה. להמשיך לחיות, להמשיך ליהנות. שיהיה לכם יום נהדר. שיהיה לכם גלגול מרתק. כל טוב ולהתראות. ביי.